גם אני סבלתי מדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה וחרדות מאוד מאוד קשות ודיכאון, ומי שעוקב אחריי וראה ככה את הסיפור האישי שלי כבר יודע את זה. והרבה שואלים אותי, איך יצאתי מזה? באמת, העליתי על זה סרטונים, והרגשתי שאולי אני צריכה עוד פעם לדבר על זה ולהעלות סרטון ולחדד את זה על מה אני עשיתי, כדי שאולי זה יוכל לעזור לכם להבין יותר טוב באמת אולי מה אתם צריכים לעשות כדי לעזור לעצמכם לצאת מזה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לתת לכם את ההסבר אולי המפורט יותר, או המשופר יותר, על איך אני יצאתי מדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, כי הרבה פעמים אנשים שמגיעים אליי לשיחת ייעוץ, אז הם שואלים, אבל תגידי, איך את יצאת מזה? אז הבנתי שכנראה זה לא ברור עד הסוף, אז בואו ננסה לפשט את זה ולתת ככה את המענה לכולם. אז קודם כל אצלי בהתחלה זה התחיל באמת מקנאביס, זה לא התחיל ישר, זה התחיל קצת אחרי, והיו חרדות איומות ואז היה ניתוק, וזאת הייתה באמת תקופה הכי קשה בחיי, וברגע שהתחיל הניתוק אני הייתי בטוחה שאני משתגעת, שזהו, אני מאבדת את זה. אני גם לא הייתי בכלל איך להסביר מה יש לי, כאילו, ניסיתי להסביר שאני מרגישה מוזר, אני מרגישה מנותק, אני מרגישה אחרת, אבל אף אחד לא הצליח באמת להבין מה זה באמת. וממש הייתי מתוסכלת, וכמובן שפחדתי שאני משתגעת ויאשפזו אותי ושימו לי כל מיני חומרי הרדמה ויקשרו אותי, ממש כמובן זה מה שדמיינתי, כי לא ידעתי באמת איך עובד כל הנושא הזה של בריאות הנפש. ומה שעשיתי, פשוט ממש הייתי מבאשת, לא ידעתי מה לעשות, נכנסתי האמת לקבוצה של חרדות, חרדה, דיכאון, משהו כזה, נכנסתי לאיזה קבוצה. ראיתי פוסט שמישהו העלה שהוא סיפר שהוא מרגיש בדיוק את מה שאני מרגישה, ממש הוא תיאר את התסמינים, אמרתי, יואו, גם אני מרגישה את זה. לפחות מצאתי עוד בן אדם בעולם, ואני זוכרת שמישהו כתב לו, תראה, יש קבוצה על זה, זה נקרא כך וכך. אני זוכרת שאני גם הגבתי לו, אמרתי לו, אני חווה את זה, ומישהו כתב לי בפרטי, אמר לי, מהר לפסיכיאטר, לקחת כדורים פסיכיאטריים, שככה אולי תרגישי טיפה פחות משוגעת, אבל קחי בחשבון, אי אפשר לטפל בזה וזה לא ייעלם. איזה כיף לשמוע את זה, ממש התרגשתי, כן? אני כמובן צוחקת. ונכנסתי האמת לקבוצת פייסבוק, שאמרו שיש ככה גם קבוצת פייסבוק, ונכנסתי שם, קבוצה מאוד מאוד קטנה, אי אפשר למצוא אותה בכלל, רק מי שנמצא בקבוצה יכול להוסיף אנשים לקבוצה. אז ככה בחור שכתב את הפוסט צירפו אותו, ואני כתבתי לבחור הפוסט, אמרתי, תוסיפו אותי גם, אז הוסיפו אותי גם. קבוצה ממש קטנה, 100-120 אנשים. כולם מדברים על זה שאי אפשר לצאת מזה. אני רואה פוסטים של ממש אנשים שממש מתמרמרים, של זהו, נהרסו לי החיים, די. וכל אחד ספר, זה כבר כמה שנים ככה, והוא כמה שנים ככה. והסתכלתי ואמרתי, וואו, הבחור כתב לי בפרטי, מהר כדורים פסיכיאטריים, וגם זה לא ייעלם, זה פשוט תהי פחות משוגעת. הוא לא כתב לי את זה ככה, אבל הוא כתב לי משהו בסגנון. ואני רואה את הפוסטים האלה, אנשים זה כאילו שנים על גבי שנים, זהו, נגמרו לי החיים. זה מה שהייתי בטוחה. אני כבר ממש קברתי את עצמי, זהו, הספדתי את עצמי ועשיתי לעצמי לבעיה בראש. ואני זוכרת שאמרתי, רגע, שנייה. בוא נעצור הכל, בוא נבין, דקה, בוא רגע שנייה גאון, מה אני עושה? מה אני עושה עכשיו? אני בן אדם מאוד מאוד ריאלי, אני בן אדם מאוד לוגי, אני כאילו אומרת, אוקיי, מה עכשיו? ואני אומרת, אוקיי, מה שאני מבינה זה שכל החיים אני צריך לחיות ככה. אוקיי, אבל אני לא מוכנה לחיות ככה, אז אם אני לא מוכנה לחיות ככה, אז מה עושים? אוקיי. או בכל זאת ללכת לעשות טיפולים, או לסיים את החיים. אמרתי, אוקיי, אם אני מסיימת את החיים, אז זהו, זה נגמר, אין דרך חזרה. סוף. אם אני הולכת ומנסה טיפולים, אומרים שזה לא יעזור. כל אלה יש להם את זה כבר מלא שנים, והם בטח הלכו למלא טיפולים. ומה טיפול יעזור לי? מה יעזור לי איך לדבר? בטח דברו איתי על הילדות. ממש ככה דמיינתי את זה, אמרתי, בטח שאלו אותי, ומה היה בילדות, ואיך הרגש, ממש דמיינתי את זה ככה, אמרתי, מה זה יעזור לי? ואז אמרתי, טוב, אבל אין לי אופציה אחרת. זאת אומרת, האופציה שנייה זה לציין את החיים שלי. ואז אמרתי, אוקיי, אין לי מה להפסיד. אני לא אקבר עם הכסף. בואו ניקח מה שיש ונלך לעשות מיליון טיפולים. הטעות שעשיתי, אגב, היה שהסתגרתי בבית. בעצם, לא חברים, לא עבודה, לא זה כלום. פשוט הסתגרתי בחדר שלי. כי הרגש שאני לא יכולה לתפקד. אני לא יכולה לחיות.
היום אני יודעת להגיד שזה הטעות, וכל מי שככה מגיע אליי, תמיד אני אומרת, תשמרו על השגרה שלכם, כמה שזה קשה, תשמרו, תהיו, תצאו, לא להסתגר בבית, כי באמת ככה זה גם הקשה עליי יותר. פשוט מאותו רגע שהחלטתי שאני פשוט הולכת ומבזבזת את כל הכסף שיש, לקחתי חיילת משוחררת, זה היה לי את המענק שחרור, היה לי ככה כזה כל מיני מענקים שקיבלתי, אבל לא יותר מדי. אמרתי, יאללה, אני הולכת ואני מוציאה הכל, זה כמובן כסף שחסכתי בשביל לימודים ורכב וזה מאוד מאוד בייס אותי לבזבז את הכסף הזה שהיה אמור לבנות לי את העתיד. אבל אמרתי, אבל אני לא מוכנה לחיות ככה, אז אין לי עתיד, אז כאילו, אין לי מה לפספס, אין לי מה, כאילו, אני לא מאבדת פה כלום בסופו של דבר. וחוץ מזה, אם יהיה לי בריאות הנפש, אני יודעת שאני אוכל לעבוד ולהרוויח את כל הכסף הזה חזרה. ולכן יצאתי ככה לדרך, הלכתי והוצאתי את מיטב כספי על כל הטיפולים, באמת הייתי כל יום בטיפול אחר, כל יום בסדנאות ועניינים, באמת ניסיתי הכל מהכל, בכמה טיפול, היו שיטות שגם הלכתי לכמה מטפלים שונים, ובאמת אני יכולה להגיד לכם זה שונה, מטפל למטפל, כי אין מה לעשות, גם שני מטפלים למדו באותה כיתה, למדו ביחד אותו מבחן, אותם ציונים, אותו הכל, לא משנה, בסופו של דבר, כל אחד לוקח את מה שהוא למד ומתרגם אותו לאיך שהוא רואה את זה. צריך להבין שבסופו של דבר יש גם את הבן אדם, את המטפל, שהוא פקטור מאוד מאוד חשוב בטיפול. הבנתי שברגע שאני לא מתחברת למטפלת ואני מרגיש שהוא לא מבין אותי, או שהוא לא באמת מקצועי, או לא באמת, הטיפול לא עובד, אין מה לעשות. והייתי אצל המון מטפלים, וקראתי המון מחקרים, ועשיתי המון סדנאות וקורסים, קיבלתי המון כלים. עכשיו, כל פעם הטיפולים האלה, סדנאות הזה שהייתי נגיד, היו עוזרות לי להרגיע. כשהייתי הולך נגיד לאנשים שאני סומכת עליהם, הם היו מאוד מרגיעים אותי, אומרים לי הכל בסדר, זה היה מאוד מאוד מרגיע, הייתי מרגישה יותר טוב. אבל מה שהיה קורה זה או כמה שעות אחרי זה, או יום אחרי, או כמה ימים אחרי, שוב פעם הייתי מנותקת. זאת אומרת, זה היה נותן איזשהו מענה לזמן קצר, ואז זה היה חוזר. והיתרון זה שהייתי מאוד חיובית, והסתכלתי ואמרתי, כאילו, כמובן שהדבר הראשון היה, ולמה זה חוזר, ותישאר לנצח הזה, ואז הסתכלתי ואמרתי, רגע, שנייה, אבל עצם זה שזה נעלם, אפילו לדקה, כן, לא לדבר על כמה שעות, או יום, או כמה ימים, זה אומר שזה יכול להיעלם, זאת אומרת שזה בר טיפול, אפשר לטפל בזה. לא כמו מה שהם כתבו לי שם בקבוצה המלחיצה הזאת, כולם אמרו אין לטפל וזה, והוא שכתב לי בפרטי, זה לא סיפור, רגע, אם זה נעלם לי, אז אולי זה יכול להיעלם לנצח. ואז קראתי על זה, וקראתי יותר על הנושא ועל חרדות ועל הדבר הזה ועל המוח ואיך הוא עובד ומה, ובאמת מצאתי בסרטונים ובאמת גם הפסקתי לעבוד ולהיפגש עם חברים, אז כל היום ככה זה מה שעשיתי, חקרתי על זה, אבל יותר חקרתי בתחום שלה איך לטפל בזה, איך לפתור את זה, לא מה זה ולא כמה אני סובלת ולא לחפש את הדברים השלמים, אלא להתעסק בפתרון, לא להתעסק בבעיה. הבנתי את הבעיה, אוקיי. מה עושים? באמת, כי הסתכלתי קדימה על הפתרון. גם בטיפולים שהייתי, וגם ממטפלים כלשהם, וגם מהסדנאות שהייתי, וגם מהמחקרים ומאמרים שקראתי, ובלוגים של כל מיני מטפלים, אימצתי המון כלים והמון דברים. האמת היתרון שהיה לי הוא באמת שעשיתי, למדתי NLP כבר לפני, וידעתי קצת על המוח, וידעתי גם כל מיני דברים בתחום ובהקשר הזה, ולכן זה גם שמע אותי מאוד אופטימית באיזשהו אופן, להגיד שלכל דבר יש פתרון, כי זה גם משהו שלומדים ב-NLP, כל דבר יש לו פתרון, זה ככה איזושהי גישה, ולכן הדבר הזה באמת שמע אותי מאוד מאוד חיובית, וגם הבנתי, היו דברים שקשורים למוח, שבאמת הבנתי בגלל מה שלמדתי ב-NLP בקורס לפני, וזה מאוד מאוד עזר לי, אז ככה, זה, אני חושבת, יתרון שהיה לי לעומת אחרים, ובאמת, כאילו, הסתכלתי קדימה ממש התמקדתי בפתרון, והדבר שהכי עזר לי, אוקיי, אז המטפלים נתנו לי איזושהי הרגעה, וזה נתן לי את התקווה. ומתוך זה, באמת, יישמתי כלים, ממש ביום שלי, מחשבתיים, הבנתי שזה מגיע מהמחשבות, פשוט יישמתי כלים למחשבות שלי, בדפוסי החשיבה שלי, ולדברים שאני עושה, וככה התמודדתי. עכשיו, אני בן אדם מאוד מאוד לוגי, אז לקחתי כל בעיה, ופישטתי אותה, והבנתי רגע שנייה, מה גורם לבעיה? אוקיי, אז מה אני יכולה לעשות? ואז הלכתי וקראתי ושאלתי מטפלים, הלכתי לטיפולים וזה, ובעצם לקחתי כלים פרקטיים, מה אני יכולה לעשות? זאת אומרת, רגע, יש לי את הבעיה הזאת שאני פתאום נתקלת בה כשאני לא נמצאת בטיפול, כן? כי הדברים קורים ביום יום. איך אני מתמודדת איתה?
ואז יישמתי באמת המון דברים בחיים האישיים שלי, וככה הצלחתי לצאת מזה. ובזכות זה שיישמתי כלים בחיים האישיים שלי, אז יצאתי מזה די מהר. מבחינתי זה היה מאוד איטי, אבל היום שאני ככה רואה אנשים אחרים שיצאו מזה, אני רואה שהתהליך שלהם היה הרבה יותר איטי משלי. כי בזמן שאני יצאתי מזה היו עוד אנשים שיצאו מזה, פשוט לא דיברו, ואז מה שרואים זה רק את אלה שסובלים מזה. אבל בסופו של דבר, באמת הדבר הכי חשוב שיצאתי מזה, מה שאני יכולה להמליץ זה באמת פשוט כלים מחשבתיים. זאת אומרת, הבעיה מגיעה מהמחשבות, מדפוסי חשיבה, וצריך לטפל בדפוסי החשיבה, צריך לטפל במחשבות, ויש כל מיני כלים בעצם מה אפשר לעשות שמשפיע על המוח, כדי להשפיע על המחשבות האלה ועל התחושות האלה. כמובן צריך להבין איך המוח עובד, ואז יותר קל להבין גם למה הכלים האלה עובדים ואיך הם עובדים. אני, מה שעשיתי, ריכזתי את כל הכלים האלה, ניסיתי אותם בהתחלה עם אנשים אחרים, נתתי להם את הכלים האלה והם ניסו אותם וראו באמת שזה עוזר להם. ואז בעצם ריכזתי אותם לקורס המלא, היום זה נמצא בקורס המלא, שזה חלק ב', זה בעצם הכלים המחשבתיים. צריך להבין שזה לא רק הכלים המחשבתיים, יחד עם זאת צריך לעשות איזשהו שינוי בחיים, זאת אומרת, הניתוק גורם לך לשנות את החיים בלי שאתה רוצה בכלל. ואז צריך לעשות עוד איזה שינוי, בעצם סוג של להרעיד את החיים בשביל להחזיר אותם חזרה. חוץ מזה, גם חוץ מהכלים המחשבתיים, תראו, הכלים המחשבתיים מאוד עזרו לי ועזרו לחזור לחיים שלי, אך יחד עם זאת היו לי לפעמים התקפי חרדה לא מוסברים, אוקיי? טריגרים, היה לי איזשהו טריגר, לא ברור למה הדבר הזה נתקע, כאילו לא ברור בכלל איפה הוא הגיע. אני לא רוצה לשתף אותו כדי לתת לכם רעיונות, אבל היום באמת הוא כבר לא מפעיל אותי. והטריגר זה באמת כל פעם שהוא היה מגיע בצורה אפילו מרומזת, בום. הייתי נכנסת להתקף חרדה, ומהר הייתי מתרגלת את הכלים שהיו לי, והייתי נרגעת. אבל לא רציתי אפילו את הדבר הזה, רציתי להעלים את זה לגמרי, כדי להרגיש שזהו, אני מאחורי זה, ואין שום דבר שמפחיד אותי או מנהל אותי. ואז הלכתי לקורס של טוני רובינס, ככה מי שיודע מי ששמע, הלכתי לקורס של טוני, הייתי כבר במצב הרבה יותר טוב, צריך להבין שאני כבר הייתי כאילו בחיים הרגילים שלי, הכל היה רגיל, נורמלי, עבודה, לימודים, זה, הכל באמת חברים, הכל היה רגיל ונורמלי, פשוט שלפעמים פתאום היו טריגרים שהיו כזה, והייתי ישר מתרגלת לעשות דברים ונרגעת, אבל לא רציתי גם את הדבר הזה. אני זוכרת שראיתי ככה פרסום שטוני רובינס מגיע, גם אין אותו חבר אמר לי, ואז אמרתי, הוא מגיע לאירופה, אז בעצם הוא עושה איזה סמינר, אמרתי יאללה, ולמה לא בוא נבדוק, התקשרתי לסוכנות, זה עלה הרבה מאוד כסף, וממש התלבטתי, ובסופו של דבר אמרתי, הבריאות הנפשית שלי חשובה יותר מהכל. הלכתי לסמינר, הדבר החיובי שהיה בסמינר, המון דופמין, משחררים המון דופמין במוח, זה טוב, מחזקים את תחושת הביטחון העצמי גם, ואת האומץ, ממש מחזקים, זאת אומרת, היה לי ביטחון עצמי, אבל מחזקים את זה הרבה יותר, ומוסיפים אומץ, לדוגמה אצלו ביום הראשון כבר הולכים על גחלים, הדרך להרגיש אומץ זה דרך זה שמתגברים על פחד. כמובן שכולם פוחדים ללכת על גחלים, לא רוצים לקבל קביעה, וככה הוא מכניס את האומץ לעשות את זה בכל זאת, אז זה שני הדברים שהוא עובד עליהם מאוד מאוד חזק בסדנה, וגם שחרור של אוקסיטוצין דרך מגע עם אחרים, כן, לא מגע מיני, כן, אנחנו נותנים כיף וחיבוק וזה, ואנחנו מדברים אחרים דרך תקשורת חברתית, אז כמובן ככה הוא ממלא אותנו בכל טוב, אז לא ידעתי את זה היום, באמת, עם כל מה שלמדתי וזה, אני כבר מבינה שבעצם זה מה שהוא עושה, וזה מה שעבד, וזה באמת, זה עובד מצוין. וביום השלישי, באמת, אני כבר הייתי בטוחה שזה מאחוריי, הרגשתי כל כך טוב, באמת, הייתי מפוצצת בדופמין, ואוקסיטוצין וזה, אז תחושה שאתה מרגיש שאתה יכול לנצח את כל העולם. ואז ככה שמעתי איזשהו משהו, וזה בדיוק נגע בטריגר שלי, ובום, עוד פעם התחלתי להרגיש את ההתקף חרדה, כמובן מהר השתלטתי עליו, ואז הייתי באיזושהי דילמה, האם כאילו להמשיך הלאה וזהו, או להתעקש ולהגיד, רגע שנייה, שילמתי פה המון כסף, עשרות אלפי שקלים בשביל לטפל בזה, אני רוצה את התוצאה שהבטיחו לי, מה זה? נראיתי שלא, אם כבר באתי ושילמתי, אני רוצה את התוצאה. הלכתי לאחת המתנדבות הישראליות, ככה היה דוכן ישראלי, וככה באתי, אני רוצה לדבר עם המנהל, כן? איפה הכסף שלי בחזרה? כועסת, סליחה, אנחנו הבטיחו לי ולא קוים. והיא הייתה ממש מקסימה. והיא הייתה שם בהתנדבות, מסתבר שזה בכלל לא קשור אליה. אפשר, מי שעשה את הסמינר יכול ב5 שנים אחרי זה מנותו לבוא ולהתנדב. ואין להם קשר לשבת טוני רובינס. אני באתי אליה
כאילו היא המלצרית במסעדה, ואני רוצה עכשיו את האחמש או את המנהל, את הבעלים. מסתבר שאני בכלל קשר, אבל היא הייתה מטפלת ב-NLP, ואני חושבת שבעוד כל מיני שיטות, אבל אחר כך כשמצאתי אותו וחיפשתי עליה, הבנתי שזה היה NLP. בכל מקרה, היא אמרה לי, תראי, אני רואה שזה כנראה יושב על איזושהי טראומה, את רוצה שאני אעזור לך, אני מטפלת, אני יכולה לעזור לך. אמרתי לה, כן, אני רוצה. ואני לא יודעת מה הולך לקרות בכלל, אמרתי לה, כן. שאלה אותי איך זה התחיל, מה קרה, סיפרתי לה כמובן מה שהיה עם הקנאביס וזה, אז היא אמרתי, אוקיי, אני רואה שזה עדיין מאוד מאוד רגשי אצלך. אם את רוצה לעזור לך, אנחנו ניפגש שם מאחורי הקלעים, באיזשהו מקום כזה נסתר, ואמרתי לה, אוקיי, כן, בסדר, והתחלנו ללכת לשם, ואני לא יודעת בכלל מה הולך לקרות, ואומרת לי, היא אומרת מולי, היא אומרת לי, יופי, אני רוצה שאת תזכרי בסיטואציה שהתחלת לספר לי קודם, על מה שהיה עם הקנאביס, אני רוצה שאת תריצי את זה בראש, וכל הזמן תעקבי אחרי האצבע שלי. ובעצם היא הזיזה את האצבע, ואני עוקבת אחרי האצבע שלה, לא יודעת בכלל מה קורה, אני כאילו לא מבינה בכלל מה היא עושה, מה אנחנו עושים, אני רק ככה עושה מה שהיא אומרת לי, כי הדבר הכי חשוב זה שאני רוצה לטפל בבעיה, ואני זוכרת ככה, עשתה לי את זה איזה 3 דקות אולי, לא הרגשתי אפילו את הזמן, ואז היא מסיימת והיא אומרת לי, עכשיו תחשבי על הטריגר הזה, תספרי לי וזה, תעשי, ואני חושבת על זה, אני חושבת על הטריגר שלי, ולא קורה כלום. ואני אומרת, רגע, שנייה. אני עוד פעם ככה חושבת, אני ממש חושבת כאילו גם על הטריגר ממש בצורה הכי מפחידה שיש את זה, ואין, ולא קורה כלום. ואני אומרת לה, לא, הכל בסדר. היא אומרת לי, יופי. ואנחנו חוזרות ללכת, ואני לא זוכרת, כאילו התחלתי לבכות מההתרגשות, ואז היא שמה לב, ואז אני חושבת שאפילו לא הבינה כמה הדבר הזה ניהל לי את החיים, ניהל לי את זה איזה 2 כמה הדבר הזה באמת ניהל לי את החיים, היא אפילו לא ידעה כמה, היא לא הבינה כמה הדבר הזה היה כל כך חשוב לי, וככה היא אמרה לי, תראי, אם תרגיש שזה חוזר, היה עוד יום אחרי, תראי משהו וזה, תבואי אליי. גם אמרה לי את השם שלה, ולא, הכל היה בסדר, הרגשתי טוב, באמת, זה ככה, זה הדבר שממש שינה לי את החיים. מה זאת אומרת שינה לי את החיים? כי זה היה כל כך דרמטי, מה זה דרמטי? זה היה פשוט קיצוני, מרגע אחד לאחר טק זה נעלם. היום אני יודעת בדיוק מה היא עשתה ולמה זה עבד כל כך טוב וכל כך חזק. קודם כל, בגלל הסדנה הייתי מפוצצת, הגוף שלי, המוח שלי היו מפוצצים בדופמין, באוקסיטוצין וחומרים טובים. באמת שהשתחררו בגלל האומץ והביטחון וכל הדברים שעשינו ודיברנו וזה, זאת אומרת, זה מאוד מאוד שם אותך בסטייט מאוד מאוד חזק, ואז במקום הזה, מה שהיא עשתה פשוט זה לשחרר בתת המודע דרך הזזת העיניים, שאנחנו מזזים את העיניים בצורות מסוימות, ותוך כדי עושים משהו מסוים, אנחנו בעצם משבשים את הזיכרון ומשבשים שם את הרגש, וזה מה שהיא עשתה, ולא צריך הרבה זמן, זה באמת כמה דקות. בקורס הדיגיטלי שלי, המלא, הכנסתי את זה באמת בחלק ג', באמת כל התרגילים הראשונים זה תרגילים שעוזרים ליצור ביטחון ואומץ, וככה להכניס לסטייט המאוד מאוד חזק הזה, כשבסוף בעצם עושים תרגיל, שהוא בדיוק עושה תרגיל שאנחנו מזיזים את העיניים, לא צריך אפילו להבין מה קורה, צריך פשוט לעקוב ולעשות, לעקוב אחרי ההוראות, פשוט לעשות את זה, וזה משבש בתת המודע את הזיכרון. זה לא פשוט לעשות את זה וזה פותר הכל. לפעמים אנשים אומרים לי, רגע, אז ללכת למישהו שיעשה לי ככה עם העיניים 5 דקות וזה יעלים לי את הניתוק? לא, זה לא יעלים את הניתוק. גם לא עושים את זה בזמן הניתוק, אלא עושים את זה כבר שבן אדם נמצא במצב הרבה יותר טוב, ואז רק משחררים את הטריגר. זה ממש, בוא נגיד, הדובדבן של הקצפת בסוף, שמתחת יש גלידה, ואז קצפת וסירופ שוקולד, ואז אנחנו רק ככה שמים את הדובדבן. צריך לקחת את זה בחשבון, זה לא, תעשי לי 5 דקות עם העיניים ויאללה, ביי, גמרנו. וככה אני יצאתי מזה. הדבר הכי משמעותי היה באמת פשוט הכלים שהשמתי. זאת אומרת, זה מה שבאמת, באמת, באמת עזר לי. באמת, באמת אני אומרת לכם. ככה יכולתי ללכת וללמוד, וככה יכולתי ללכת ולהישאר לשבת בכיתה בלי להיות בחרדה, וככה יכולתי לצאת מהבית ולחזור לצאת עם חברים, ולחזור לעשות הכל נורמלי, כי אני ממש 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 התעתקתי מהכל. אתם לא מבינים באיזה מצב הייתי, אני מבחינתי כבר באמת, אמרתי, קברתי את עצמי, עשיתי לעצמי כבר לוויה בראש. זה הדבר הכי משמעותי, ולכן כל טיפול שאתם הולכים, תבקשו כלים, תבקשו שבאמת המטפל ייתן לכם איזה שהם כלים פרקטיים, ואם הכלים האלה לא עוזרים לכם ולא טובים לכם, אז תבקשו ממנו כלים אחרים, או תנסו לשלב עוד טיפול שנותן לכם כלים. בעצם, שיהיה לכם כלים פרקטיים, תקראו ספרים וסרטונים ומאמרים, תלכו ותחפשו כלים שבאמת באמת יעזרו לכם.
אני ככה רכזתי את הכלים שעזרו לי באופן אישית בקורס המלא, ותמצאו את הכלים שעוזרים לכם. אתם יכולים להשתמש בכלים שעזרו לי, אתם יכולים לשאול את המטפל שלכם לכלים, אתם יכולים לחפש כלים בעצמכם, באמת, מה שעושה לכם טוב, רק מה שחשוב זה להבין שהכוח בידיים שלכם, באמת, כי ברגע שאני תרגלתי דברים, זה עשה קסמים. הכוח בידיים שלכם, ברגע שאתם תעשו, ברגע שאתם תיקחו את השליטה, אז אתם תראו גם תוצאות. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לפצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!